תקשיבו, הסיפור שאני הולך לספר לכם זה אחד הסיפורים הכי הזויים שאתם הולכים לשמוע בחיים שלכם. אני תקופה מאוד ארוכה חי בלחץ של הרבה מאוד מחשבות, חושב שהולכים לפרוץ לי הביתה ומטרידים אותי, וזה דבר שרודף לדבר שרודף לדבר. מה שאני הולך לספר לכם עכשיו זה באמת בגדר המיינדפאק. סבבה? אז תישארו איתי, אל תדלגו על שום חלק מהסרטון, כי כל פרט שאני אספר לכם הולך לתרום לכל הסיפור הזוי הזה. אז זה לא דבר חדש שמטרידים יוטיוברים. באמת, אותי מטרידים בצורה די קבועה. זה התחיל מזה שהחלפתי את המספר טלפון שלי 4 פעמים, כי 4 פעמים הטלפון שלי דלף לאינטרנט. ומזמינים אליי הביתה אוכל, עוד בתקופה שהייתי חי עם ההורים שלי, עוד לפני שעברתי לדירה הזאת, שעכשיו אני חי בה ביחד עם מיטל בת הזוג שלי. זה עבר לזה שהתחזו אליי בטוויטר ואימו לרצוח את ביבי נתניהו. ואני נעצרתי על ידי לב 433 וזה עבר לטיפול של השבק, שעד היום אין לי מושג מי הבן אדם שהתחזה אליי ולמה בגללו ביום שישי אני ביליתי בתא מעצר. זה עבר שלב אחרי שעברתי דירה, שאני סוף סוף שמחתי שאני עובר לדירה שאף אחד לא ידע את הכתובת שלה, רק חברים שלי שהם יוטיוברים שהזמנתי אותם הביתה, ואולי עוד איזה כמה אנשים בודדים. היה באמת איזשהו מקרה של ילדים שרצים אליי הביתה ומסתכלים איפה אני גר, אבל אני מקווה שהם לא הפיצו זה לשום מקום. אבל בגדול הטרידו אותי ממש. עכשיו, כל הרמה הזאת של ההטרדות עברה רמה. בלי להזכיר בכלל שבתקופה האחרונה יש איזשהו גל שמזמינים אמבולנסים ליוטיוברים הביתה. זה קרה להמון יוטיוברים כמו סנקס, כמו ליאור דיין. זה קרה לי, זה קרה לאסיף דדקשן. הזמינו להורים שלי 3 פעמים ברצף אמבולנס הביתה, ואמא שלי ממש הוטרדה, אבל הפעם זה הגיע לרמה ממש הזויה. אז מי שעוקב אחרי באינסטגרם, אני אשים לכם את הלינק בתיאור וגם איפשהו פה. אז אני העליתי סטורי שאני מספר בעצם את הדבר הבא. לפני כבערך חודש וחצי אני יושב אצל להורים שלי בקידוש, ביחד עם חברה שלי ואחי, והכל היה רגיל. אנחנו מסיימים את הקידוש ואני חוזר הביתה. ועכשיו, כשאני בא להיכנס לבניין, אני קולט בן אדם מבוגר, קרח עם כובע נייק, עומד מחוץ לבניין. וכשאני פותח את הדלת ועולה לקומה שלי, אני רואה שהבן אדם הזה עוקב אחריי ועומד מחוץ לדלת שלי. אני פותח את הדלת, אומר לו, "מה אתה עושה פה? מה?" כאילו, אני בא אליו בקטע אגרסיבי, כאילו, "למה אתה פה, אחי? כאילו, מה יש לך לחפש פה? אני יודע שאתה לא גר פה. אני חלק מהבניין הזה, אני חלק מהדיירים, אני יודע מי גר פה. אתה לא גר פה, מה אתה עושה פה?" הוא אומר לי, אני מחכה לחבר, ואז הוא לא חיכה לחבר, לא שום דבר, פשוט ירד, הלך מחוץ לבניין, נכנס לאופנוע שלו ונסע הביתה. ככה זה התחיל. אני לא הבנתי מי זה הבן אדם הזה, חשבתי שאולי זה מישהו שמנסה לעשות לי איזה משהו, אולי לאגור מידע עליי. זה היה נראה לי סופר מוזר שלמה בן אדם הזה מכל הקומות בבניין יבוא דווקא לקומה שלי, למה דווקא יעמוד ליד הדלת שלי ויסתכל פשוט על הדלת שלי בצורה הזויה ויהיה בטלפון ויצלם דברים בדברים כאלה. אז זמן עבר וההטרדות עלו הילוך. כל הזמן בין השעה בערך 12 בלילה, 1 בבוקר, 2, 3, 4, אפילו 5 בבוקר היו באים אליי אנשים ודופקים בדלת. בהתחלה חשבתי זה צופים הזויים שרוצים להטריד אותי, אבל אז אני הבחנתי במשהו מוזר. קודם כל, חלק מהאנשים היו בלי חולצה, שזה היה נראה לי מאוד הזוי, ומה ששמתי לב זה שאף אחד הוא לא בעצם ילד קטן. עומדים שם אנשים מבוגרים, מעל 18 בוודאות, לפעמים אנשים מעל גיל 30, ליד הדלת ודופקים בדלת. אני כמובן יוצא אליהם, הכלב שלי נובח כמו מטורף. בהתחלה אני לא ידעתי בכלל שמישהו דופק לי בדלת, חשבתי סתם הכלב שלי פרנואיד. תדמיינו לעצמכם סיטואציה שאתם בשעה 2 לפנות בוקר, שוכבים עם חברה שלכם במיטה, רואים טלוויזיה, מדברים על החיים, ופתאום הכלב שלכם נובח כמו פסיכופת. עכשיו, אני בא לכלב, אומר לו, "מה אתה רוצה?" ואז אני עושה לעצמי אחד ועוד אחד בראש של, "אולי הכלב נובח ככה כי יש מישהו בדלת, כי אין סיבה שהוא סתם מתחיל לנבוח כמו מטורף בלי סיבה." אני מסתכל בעינית של הדלת, ואני קולט בהתחלה בן אדם בלי חולצה. אני אומר לו, "מה אתה עושה פה? כאילו, מה אתה בא לפה? מה אתה רוצה?" כאילו, ועושה לי, "זה אילן?" אני אומר לו, "לא." הוא אומר, "זה טעות," והולך. ככה תחשבו שזה קורה כל פעם, כל יומיים בערך, בצורה קבועה, דפוס קבוע. כל הזמן בא בן אדם וטוען שזו טעות. אני כמובן הסקתי שזה בן אדם שמנסה לפרוץ אלינו הביתה. חלק מהאנשים ניסו לפתוח את הדלת של הבית בזמן שמיטל מכינה אוכל. לפעמים זה גם קרה בשעות הערב ולא דווקא בשעות הלילה מאוחרות. אני העליתי על זה סטורי ושאלתי את הצופים שלי, מה זה? מה אני צריך לעשות? חלק מהצופים אמרו, תשמע, זה בטוח דפוס לפריצה הביתה. באים אליך אנשים, רוצים לראות מתי אתה לא בבית, רוצים לראות איך הכלב מגיב, רוצים לפרוץ אליך הביתה. אבל עכשיו קרה משהו שהוא פשוט אבסורדי. אני לוקח אתכם לתאריך של היום. קודם כל, עכשיו התאריך השלישי לעשירי בזמן שאני מקליט לכם את זה, שלישי באוקטובר, והיום בבוקר עשינו ביטוח לדירה שלנו למקרה שיפרסו לנו הביתה ויגנבו לנו את הדברים שנמצאים בבית. ביטוח כזה עולה 500 שקל לשנה. אז אני היום עשיתי שידור ואני סיימתי את השידור שלי, ועוד פעם בשעות הערב אני קולט שהכלב שלי נראה פרנואיד מחוץ לדלת, ואני רואה שהוא פשוט מסתכל על הדלת כמו חולה נפש, ואני חושב לעצמי, טוב, אולי הכלב רוצה לצאת לעשות פיפי וקקי, והוא מסתכל ליד הדלת, או כזה יושב ליד
ליד הדלת ומסתכל עליה כי הוא רוצה לצאת. אז אני אומר למיטל, בואי נצא החוצה, נוציא את הכלבים. ואני אומר לכלב שלי, בואי נצא לטיול, כי הוא לא שומע את המילה טיול, כי הוא לא מבסוט, שמח. אני שם את הרצועה לכלב, אנחנו יוצאים, ואני קולט ליד הדלת שלי, מישהו עומד ערום. סבבה? עומד ערום רק בתחתונים. כל הבגדים על הרצפה, והוא מסתכל בטלפון ומדבר עם מישהו. אותו דבר כמו שקרה לי בפעמים האחרות, רק הפעם הבן אדם הזה, לא בא בשעה מוגזמת, זה היה בערך בסביבות השעה 9:30-9, אז אני קולט אותו, עומד ערום, ואני חושב על עצמי בראש, כאילו, למה שהוא יעמוד פה ערום? יכול להיות שזה עוד פעם סיטואציה הזויה. אני באמת קשה לי להקל שאנשים עומדים לי תמיד ליד הדלת, אני תמיד חושב שזה סתם, כאילו, קורה, יכול להיות שזה שהוא דייר, יכול להיות שהבן אדם הזה היה עם איזושהי מישהי בדירה, והבעל שלבה והוא ברח או משהו כזה, אני לא יודע איך להקל את זה, ואני אומר לו, הכל בסדר? אתה צריך עזרה? הוא אומר לי, לא, הכל טוב, אני מוציא את הכלב שלי לעשות את הצרכים, ואני מהר חוזר הביתה, כי אני מרגיש לחוץ, כי אתם יודעים, אני דואג לזה שיפרצו לי לדירה. אני חוזר, עולה במעלית, נכנס, נועל את הבית, נועל הכל, והבן אדם הזה מנסה לפתוח לי את הדלת, אותו בן אדם הרום שם מחוץ לדלת שלי. אני הולך לעינית, הוא מסתיר את העינית, ואני אומר לו, גבר, כאילו, מי אתה? מה אתה עושה? פה עושה לי, אתה רונן? אתה אילן? מי אתה? אני אומר לו, כן, אני רונן, מה אתה רוצה? מה אתה צריך? הוא עושה לפתח לי את הדלת. אני אומר לו, למה שנפתח לך? מי אתה? תעוף לי מהבית. והוא בא ללכת, מיטל בידוק מגיעה עם הכלבה השנייה, חזרה מזה מטיול, אז אני מחליט לפתוח את הדלת, כי אני מפחד, אולי הוא יעשה לה משהו. אני יוצא אליה בחוצה, הוא מנסה לברוח, ואנחנו תופסים לו את הדלת של המעלית וסוג של סוגרים עליו. מיטל מצלמת את התמונה שלו ואומרת לו, עכשיו תגיד לנו מה אתה עושה פה. הוא לא רוצה לספר מה הוא עושה פה, אנחנו לוחצים עליו עוד יותר, מוצאים אותו מהמעלית. אני אומר לו, גבר, אני רק רוצה לדעת מה אתה עושה פה, איך הגעת לפה, אני לא כועס עליך, פשוט תגיד לי מה קרה. הוא מדבר ואומר, קראו לי לבוא לפה. אני אומר לעצמי, מה זה קראו לי לבוא לפה? למה שמישהו יקרא לך לבוא לפה? מה יש פה? הוא אומר, כי ככה, אנשים באים לפה ומסלמים פה תמונות שהם באים לזה למקום הזה. אני אומר לו, כאילו, למה הם באים לפה? למסיבות של מבוגרים, לעניינים של מבוגרים, והוא עושה לי, כן, קלט הנכון. אני בכוונה אומר, מסיבות ודברים של מבוגרים, כדי לא להישמע בוטה מדי, כי בכל זאת זה ערוץ גיימינג פה, אבל אתם מבינים למה אני מתכוון. ואני מסביר לו מי אני, שאני יוטיובר, ושכל הזמן באים לפה אנשים כמו, והוא פשוט היה בשוק. הוא כותב לבן אדם הזה, שמדבר איתו בטלגרם, כל זה קורה בטלגרם, באיזה קבוצה של הרבה מאוד אנשים שהם בעצם גייז, אוקיי? גייז שהם בארון ולא כאלה שהם מוצהרים, והוא מביא בצורה שיטתית אנשים לדירה שלנו, לבוא אלינו הביתה לעשות דברים של מבוגרים, והם בכוונה בארון, כי הם ממש חוששים שיספרו ובעצם יעשו להם כאילו בלגן. אז הם בעצם באים, קולטים שעובדים עליהם, ואז הם פשוט בורחים מאוד מהר ולא רוצים להיכנס לאיזשהו בעיה עם הבן אדם הזה שעבד עליהם, כי יכול להיות שהבן אדם הזה יפיס את הפרטים שלהם. הם גם מצטלמים ליד הדירה שלי בעירום, אז הם מפחדים שיפיצו את זה ובעצם יגלו שהם הומואים. זה היה באמת דבר הזוי, ואני מדבר עם הבן אדם הזה לפרטי פרטים, והבן אדם הזה שעושה את זה קורא לעצמו אדון שולט בטלגרם, והוא מביא אנשים באמת כל הזמן אלינו הביתה, והוא אומר שהוא מצלם אותם במצלמה נסתרת. אנחנו חיפשנו בקומה שלנו מצלמה נסתרת ולא מצאנו. יכול להיות שהמצלמה נסתרת עדיין איפשהו שם, והוא בעצם מצלם אותם כל הזמן והוא סוחט אותם שהם לא יספרו שום דבר. הבן אדם הזה ספציפית שהגיע, שהצלחנו לאתר אותו ולתפוס אותו ולדבר איתו וצילמנו אותו, אמר, כן, אני רוצה לבוא ולספר לכם, כי מה שעושים לכם שאנחנו סיפרנו לפעם ראשונה, אנחנו מצליחים לתפוס בן אדם שבא להטריד אותנו ואנחנו מספרים לו מי אנחנו. סיפר לנו הכל, כאילו שכל זה קורה בטלגרם, וזה אשכרה הדירה שלנו מופצת כדירה של מסיבות של מבוגרים במקומות בלי סוף, ואנשים גם מצטלמים שהם באים לפה, ולדעתי הם אפילו מביאים לזה פידבק חיובי או משהו כזה, כדי שימשיכו לבוא לפה, כי הבן אדם הזה שעובד עליהם סוחט אותם, שאם הם לא ישתפו פעולה אז הוא הולך להפיץ את הדברים האלה עליהם. עכשיו אני לא יודע איך להפסיק את זה, אני לא יודע מה אני אמור לעשות, למי אני אמור לפנות, למשטרה, אם המשטרה תעזור לי. זה טלגרם זה דבר שאפשר בעצם למחוק שם את השיחות בלחיצה אחת. אז הבן אדם הזה שבא להראות לנו תמונות של אנשים שעומדים ערומים מחוץ לדלת שלנו, אשכרה אין לו איך להראות את זה, כי הבן אדם ברגע שעלו עליו, אז הבן אדם שרימה אותו הבין שהוא נשרף, אז הוא בעצם ישר שין הכינוי, מחק את כל ההודעות של ההתכתבויות ביניהם וחסם אותו. שוב, אין לי מושג מה עושים. הרמה של ההטרדות אליי ובכלל ליוטיוברים, אני חושב, עלתה רמה פה לקטע הזוי ביותר. וכל מה שיש לי להגיד לכם זה שאני לא יודע מה לעשות בכלל. רוקי למקום! רוקי למקום! רוקי למקום!
למה אתה בא לפה? זה לא טעות, הרי לי את הבן ז**ק לדבר איתך בטלגרם. בוא, בוא שב איתי, בוא שב איתי. תירגע, נשמות, תירגעו. אין פה תירגעו, אתה בן אדם המיליון שבא לי. הבנתי, דופק אותך, אבל מה אני אשם בזה? ידע, אני מבין, אתה אלתי בבקשה. בוא שב איתי, דבר איתי שנייה, לא צריך שום דבר. אני אדבר איתך, בואי, אם יש לך טלפון שלו, אני אתן לך את הטלפון שלו. אנחנו לא נעשה לך כלום, רק תשתף איתנו פעולה, בסדר? אין, נשמה, אין כלום. הבנתי, יורד גם עליי, אני מתנצל. אין כלום. מי זה הבן אדם הזה? מה השם שלו? אדון. תראה לי. משהו זה היה, אין כלום. הוא שלח תמונות של אנשים שבאו לפה? לא. אני מבין, אני מצטער, אין לי כלום, סורי. לא נעים לי האירוע, מצטער. אני יודע, אבל אתה בן אדם המאה שבא אליי הביתה, אתה מבין את זה? רוצה ללכת לך, אבל לא אותו, ניקח את המספר הוא לא האוטו שלו שם, יודע שחוקרים אחריו. אני מצידי, בוא נחכה לו פה, אין בו איזה יציאה לחניה, נכון? אתה נעשית את זה, נכון? כן. בוא נחכה לו פה עד שהוא יצא. שוב, אני צילמתי את הסרטון, כמו שאתם רואים אותו עכשיו, ורציתי כדי שהסרטון יהיה מעניין יותר ולא סתם שאני מדבר ואתם מקשיבים לי, אצלם כל מיני פוטאג'ים סינמטיים כאלה, שאני פותח את הדלת, שאני מצלם את הכלב שלי ודברים כאלה, שבטח כבר ראיתם במהלך הסרטון, ואני בא מצלם אותי, פותח את הדלת, ופתאום בן אדם הזה עומד לי שם מחוץ לדלת, וגם כן אומר לי, הנה אני באתי וזה, כאילו, מנסה, אתם יודעים, להזרים אותי למה שקראו לו, ואני אומר לו, בוא לפה, אל תלך, הבן אדם מתחיל לברוח, אני צועק לו, אתה לא תברח ממני. בטח, אני צועק לו, אל תברח ממני, אני לא אתן לך לברוח ממני. הוא ניסה לברוח, תפסתי אותו בחולצה ובכוח כדי שלא יברח ממני, והוא עכשיו ברח מפה, אבל לא אותו שלו פה, אני אחכה לו. אבל תכף, אני לא יודע מה הבן אדם הזה אשם, הוא לא אשם, זה הבן זה אשם. הוא לא אשם, אבל הוא מבחינתנו, ואם אנחנו נלך עם זה למשטרה... בן אדם שני, אשרה, בהפרש כזה קצר, כאילו באמת איך אפשר לחיות ככה. מקווה שזה עם שלא יהיו עוד אנשים כאלה, כאילו היום בלילה. בכל אופן חבר'ה, זה הסיפור שלי, אני רק רציתי לספר לכם את זה כדי לשתף אתכם, וגם לדעתי זה סיפור מטורף מדי כדי לשמור לעצמי, אם יש לכם רעיון עם מה אפשר לעשות עם זה, אני אשמח שתכתבו בתגובות, אם אתם חדשים בערוץ אני יותר אשמח אם תירשמו, אני מבטיח שתראו סרטונים הרבה יותר מעניינים מהסיפורים הזויים האלה על האנשים שמטרידים אותי, ואשר יש פה תוכן נורמלי. בכל אופן חבר'ה, אל תשכחו להשאיר בלייק כדי שהיוטיוב יפיץ את הסרטון הזה כמה שיותר, תודה רבה שהייתם כאן, שרו ציונים. אל תיכנסו לקבוצות מפוקפקות בטלגרם, ונתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.